חושב מאוד עצוב, הנושא כזה כאוב. אם תשים תחבושת לא יעזור לך שנתיים, הגיבור של הסיפור להגיד אותו אסור, מגלה רק שהשם שלו כמו אפרים. יום אביב נכפר קטן, ציפורים שרות בגן, ממלא עוברת אך המנגינה נשארת. לא קוראים לי פריים, שני גוליית ולא אחרת. כל התנך בחר ממנו כמו מפיר, גיבורים ברחו הביתה, לוחמים זיפו דגיר, הם קראו לו השד מאשקלון. בגנון אמר שלום, ילדים אמרו לבואו, בן חמש שוכבר הספיק להביא הבית הסלע. יום שלום ולהפריע לך יום, יש אומרים היה לו כל נמוך מים המלח. כל התנך פחד ממנו כמו מבין, גיבורים ברחו הביתה, לוחמים למוחרים, הם קראו לו בשקט מרחוב. נגמר בנם גולגוליה, ראשון הבנו עם שמות שבדרוך העשר תתמה את אביב מלך ישראל. קם בבוקר לטייר, מרחוק רואה המוצורת זורק הצילו, בלי לחשוב יותר מיום, התייצב על המקום, חוץ משני גמלים ועוד לא ידעו אז מי. שגם אמר שעוד נכתה נלבד, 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 נלבד,